חשבון ועורך דין אופיר עשה כבר את הכל. לואי ויטון לא בארון, פשוט חי את החלום. בן של בעלי מטליף במתמחים, למד הכל מאבא דני. רולקס על היד, אאודי זה נחמד, אספרסו עם החבר'ה. 30 שנה היה לבד, לא היה מקום שלא זרק, בדיוק לפני שהתייאש ודברים התחילו להנשנש. בתינטר היה שלא טיפ לי, יש לנו משהו לספר. אופיר שפירה הכהן הוא לא מה שנדמה לך, קשן הוא בלי בגדים, מה לי מיסים, אוכל חמץ בפסח, במשרד יושב הוואטסאפ במחשב. אחי, אכלת את הרס, עכשיו את כבר תקועה איתו, הוא חי בסרט של עצמו, כל היום חופר על עבודה, ובסך הכל הוא מגה פקידה, כל היום בבר של סטוק מצטלם עם דאט פייס לפייסבוק, חי בסרט של עסקן, ובסך הכל הוא עכשיו ברגע של כנות, את מבינה את הטעות, הבטיח לך שלך ידאג, במקסימום יקנה לך דאג. זהב? איך עזבת את בית שאן, נתקעת בעיר עם שרלטן. זהב? חבל שלנו לא הקשבת. הסיפור גמור, לברוח כבר אסור, סניות שוט של ערק. כל היום תהיו בקניונים, ישלח לך סרטונים בלי וירוסים, וכשלחול בביזנס קלאס תשים, כל מה שתוכלי זה קלאס קשה. נגמרו לנו כבר המילים, אז הנה בוס מוכללו ממש לא אמיני, לא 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 אמיני. עושה עם זה לגרופות אבים, אחד לא אינו, לא אינו, לא אינו, לא אינו, לא אינו, שבשמיים הוא בא 30 שנה.